המראות שראינו במפעל זוגלובק, במפעל אדום אדום, אלה לא מראות חריגים. זוהי הדרך שבה מתייחסים לבעלי החיים בתעשיית המזון מהחי. מדובר על תעשייה חסרת חמלה, שלא מעניין אותה לא הרווחה של בעלי החיים, לא הסבל שלהם, ובוודאי שלא הבריאות שלנו. מדובר על תעשייה שמבוססת על שקר והסתרה, תעשייה שבעצם מנסה לשכנע אותנו שאי אפשר בלעדיה. אבל כבר עשרות אלפי ישראלים ניסו והצליחו לעבור לתזונה מהצומח בלבד. המוטיב החוזר של אותם ישראלים שאני מנסה לדבר איתם, הדבר החוזר שהם אומרים לי, חבל שלא ידעתי על זה קודם. איך השתתפתי באכזריות הזאת ואיך הרסתי לעצמי סתם את הבריאות. עשו את זה עוד היום, אל תחכו למחר. יש לנו שבת, אפשר ללמוד על הנושא הזה, בשבת להכיר את יתרונות התזונה מהצומח. שלום אנשים טובים, אולי לא סיפרו לכם, אבל מדי יום נגרסים בישראל כ-15,000 אפרוחים בתעשיית הביצים, נגרסים למוות רק מטעמים כלכליים כדי להפוך את הביצים למוצר יותר זול. אנחנו פה כדי לקרוא לכם לא להשתתף באלימות הזאת ולא לממן אותה. תעשיית הביצים היא אחת האכזריות ביותר שיצר המין האנושי. תעשיית הביצים גורמת לסבל נוראי לחסרי ישע, פוגעת אנושות בבריאותכם והורסת גם את כדור הארץ. גם לי בהתחלה זה נראה מוזר, איך אפשר בלי בשר, חלב, ביצים. כיום אני יודע, אפשר לשנות את ההרגל הזה ולעבור לתזונה משופרת מהצומח. תזונה שלא כוללת התעללות קשה בחסרי ישע, תזונה בריאה בהרבה. אלוף הארץ בהרמת כוח, לא נוגע בשום מזון מהחי כבר 30 שנה. זה אומר שבהחלט אפשר להיות מאוד בריאים ומאוד חזקים ללא שום מזון מהחי. האם חשבתם על זה שהמין האנושי החליט לאכול בשר וכך עשה, אבל בגלל שהוא לא יכול לאכל את הבשר הוא מבשל אותו ומטבלן אותו? בני אדם לא אמורים לאכול בשר, לכן העיכול של בשר הרבה הרבה יותר קשה לגוף האדם. בנוסף, בשר כיום רווי בכימיקלים ובצבעים, גם באנטיביוטיקה, דברים שגורמים לפגיעה בבריאות בנוסף לקושי לעיכול. אנחנו פה כדי לקרוא לכם להעדיף מזון מהצומח, לשפר את בריאותכם ולא להאמין לכל שטיפת המוח שקיימת בפרסומות בערוצים, ערוץ 2 וערוץ 10.